כשבאתי לארץ, 1968-69, אני כמובן אני מאוד האמנתי בפרובוקציה. אז הייתה לי יציאה בשם מסעות עם טקסט שכתבתי עם יונה וולך. ב-68? ב-69. וזה התחיל עם יריית אקדח. כאילו, אנשים קפצו וזה, אבל לא לקחתי בחשבון שיש אווירה מסוימת. האומן דנציגר עבד אז בשיקום מחצבה, שיקום אקולוגי של מחצבה. זאת אומרת, מאוד, זה כאילו ההתחלה של גל אקולוגי. בדרך כלל, קודם כל, היה מקום גדול מאוד למוזיקה מאולתרת, שהם קראו מוזיקה אליאטורית. אליאטורית. כן, היה מקום גדול. ב', אנחנו יצאנו החוצה גם, למשל, אני עשיתי קונצרט בשם ערפל, בנמל יפו. על הנגר אחד שמנו חוצוצרה, על הנגר אחד קרן, ואז היה מכשיר שעשה ערפל, היה אוטו של משמר הגבול שעשה אור, וספינה הגיעה עם חלילנית, שהיא ירדה מהספינה, והבן שלי היה בספינה, ומפעם לפעם, לפי אותות שלי, הוא נתן צפיר. יש הבדל בין הפנינג ובין אקטיביטי. הבדל הוא לא מאוד קטן. אקטיביטי, אתה בעצם מבצע פעולה שיש משמעות עבורך, וייתכן מאוד שבדרך יהיה קהל. אז אם אתה מביא, נניח, 200 שקי חול לשדה התעופה ואתה בונה חומה שלא, כאילו אתה עושה איזה פעולה סמלית, כמו שהנביאים היו עושים. זה אקטיביטי, וזה לא אומר, ואין לך כל כך זמן, עם קבוצות כמו פלוקסוס, קובלקום קבוצה שבנדם עשה איזושהי פעולה סמלית. אני מאמין באלתור במובן מאוד מאוד רחב, שזה אומר מראש הבחירה שלך, הבחירה שלך בסט, הבחירה שלך באיפה שזה יהיה. אתה צריך להתעלם מהרצון שמנשא, אתה בא לבונטין, אבל כבר אתה רואה שכל החבר'ה יושבים שם. אתה לא צריך לעשות מה שהם מחכים ממך. ובאתי עם מאוד נכונות לעשות דברים, באמת המשקוף רק סימל אנשים, יוסי אופק, מה שמעת לך, ואחר כך היה לו בירושלים חנות למרק, מרקיה וזה. אבא שלו היה בעל המסעדה בעין הוד. חברה שלו הייתה ציירת. אז יחד אנחנו חזרנו, כאילו חזרנו לתוך תעמון, לתוך הסצנה הירושלמית. כאילו יש לנו מה לספר, באמת הקמנו את הקבוצה הזאת משקוף. ופשוט מה שעשינו זה תערוכות, תערוכות וערבים כאלה מהסוג הזה. עכשיו, לא היה יותר מדי, אבל זה היה מספיק בשביל שמשל שיונה פישר יכיר אותי, אז הוא זיווג אותי לאביטל. עצרנו לקיבוץ, אני הבאתי מגבר, מגבר ענק, מגבר מאוד מאוד גדול, ועליתי עם זה לסילו, כאילו בסילו זה מקום טוב לסאונד. אז הוא אמר לי, אני מרגיש שאני אוכל לעבוד איתך מאוד בכיף, שאת אותו למה? הוא אומר, שלא אכפת לך לצחוב את המגבר למעלה. ובאמת עשינו המון המון עבודות פיזיות, אבל הרעיון היה, אני לא נתקלתי עוד אדם כמו אביטל, שמצד אחד היה איש פוליטי, עכשיו הייתה לו הצגה לשון פרה, שם לשונות של פרות ועניבות, כאילו משטר מבואס כזה, משטר סותר, עושה תערוכות יחד עם מיכה אולמן ומשה גרשוני, שאתם היו כולם, נראה, תקופה כזאת, משה גרשוני הצעיד אותם על הברכיים ברחוב בן יהודה, והם שרו יד הנוגה ודברים כאלה. ומשה. משה עשה גם מרד בבצלאל, הוא גם פוטר מבצלאל, היו 1970, וגדעון הופעת, זה בן גדעון.